Hello. Hi. Hi, hello. Where are you from? Sweden. Okay, you know what is hummus? Yeah. It's go very, very good with the spicy. You like spicy? Yeah. Yes? Yeah. No problem. Okay. אוהבות חריף, אהבתי. ציפיתי שיגידו, תשמע, עדין, תהי איתנו עדין. אוקיי, ככה, אנחנו מתחילים בזה שאנחנו מחממים מחבת לחום הכי, הכי, הכי גבוה שיש. זה דבר ראשון. דבר הבא שאני עושה, אני לוקח בצלים אדומים, כמו שהם, ככה, עם הקליפה, חותך אותם לפלחים, סכין חדה, זה לוקח בדיוק שנייה אחת, יפה. עכשיו אני לוקח תבנית, נייר אפייה, קצת מתחשב בסביבה, אז לקחתי אקולוגי. פותח אותו, מקפל, מניח את הבצלים כאן, מתיז תרסיס שמן זית, יופי. פלפל, מלח, ומכניס לתנור, רותח עד שהבצלים נשרפים טוב. אוקיי, עכשיו אני לוקח תבלינים, אני מתחיל עם פפריקה מתוקה. לא צריך יותר מדי, כשהתבלינים באמת טובים, לא צריך הרבה. כף פפריקה, כפית כמון וחצי כפית קורקום. שום טרי, שתי שיניים, עלי דפנה, אחד. יפה. זה מה שאני צריך. לבבות עוף. מגיע בוואקום, מאוד מאוד נוח. כיף שזה במקרר, אתה לא צריך להתעסק, להעביר את זה. מחזיק גם... חיי מדף שלו הרבה יותר ארוכים, ואנחנו מנקים אותם. אני נפרד מהשומן וחותך באמצע. זהו, עכשיו מה שאני עושה, אני לוקח את כל הלבבות ומכניס אותם לתבלינים. גורס שנייה אחת מה שאני צריך, מאוד נוח. עכשיו, מה שאני עושה, אני מערבב. תראו איזה יופי, תראו את הצבע הזה. פלפל חריף לא הכנסתי לכאן, אני קצת דואג בגלל האורחות שלנו, אבל אנחנו נגיש את המנה עם פלפל חריף. יפה, עכשיו טחינה. What are you making? טהיני, you know טהיני? Oh yeah. It's very healthy. You're making טהיני? Yeah. תכיני 100%, אוקיי? Okay, no problem. מים קרים. מיץ לימון טרי. A bit of olive oil. שימו... הרבה, שימו בנדיבות ו... כל התבלינים נפתחים במחבת. אתם רואים מה קורה? זה בגלל שחיממנו טוב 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 את המחבת לפני. פטרוזיליה טרייה, שטופה, נקייה. גם קצת כוסברה. החומוס שהבאתי. שלום, צהריים טובים, תשבו לכם, תהנו. שלום! שלום! וואו, וואו, איזה אורחת יש לנו היום. מעל זה, חינה שלנו. מלא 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 עזבי טיבול. תראו מה זה, כל העזבי טיבול שותים. את התבלינים, שותים את השומן, נותנים המון המון טעם. עכשיו,
עבדתי פה על להבות מאוד מאוד חזקות. הבישול היה מאוד קצר ומאוד נכון. עכשיו, מה שאני עושה, אני מניח את הבצל פה באמצע. What are you putting on the side there? Amba, it's made from mango. Okay. Pickled mango. Like a chutney. Strong taste, but it's very, very tasty. נעימה, בואי תוציאי להם את האוכל בינתיים. שלום.